תדמיינו שאתם צריכים לצוד איילים. לפני 10,000 שנים זה היה העניין של חיים ומוות ברמה יומיומית, ובגלל זה השרירים שבגוף שלנו שנועדו לעזור לנו לצוד התחזקו בגלל שהשתמשנו בהם בכל יום. כמובן גם התאמנו על השרירים האלה כדי לחזק אותם. כיום, לעומת זאת, אין יותר צורך באותם שרירים ביום יום, ובגלל כך מטלה פשוטה כמו לעלות במדרגות נראית לנו לפעמים מיותרת כי הרי יש מעלית. השאלה שאני רוצה לשאול בסרטון הזה זה האם יכול לקרות מצב שבו בגלל ההתקדמות של הטכנולוגיה ובספציפית ה-AI, בדומה למצב של התנוונות שרירים בגלל חוסר אימון או חוסר פעולה, כך גם המוח יתחלש עקב חוסר שימוש בחשיבה מתקדמת. גוף האדם פועל לפי עיקרון של תשתמש או תאבד את זה. כלומר, אם לא משתמשים או מחזקים איזשהו שריר מסוים, הוא יתחלש עד שכבר לא נוכל להשתמש בו יותר. בדיוק כמו שאנשים תקועים במצב של שכיבה בגלל איזשהו מצב בריאותי בבית חולים, ולאחר זמן מסוים הם מאבדים את היכולת ללכת בגלל שהשרירים ברגליים שלהם מתחלשים. לשריר אין יותר מוטיבציה להישאר חזק, כי הרי הוא לא נדרש, ובגלל כך הגוף חוסך אנרגיה במה שלא בשימוש. השאלה המרכזית שלי היא האם אותו עיקרון יכול גם לחול על יכולות קוגניטיביות כמו זיכרון, יצירתיות, פתרון בעיות וריכוז כללי, בגלל שהשימוש ביום יום פוחת. ישנם מחקרים בודדים שבוצעו לאחרונה שהתעסקו בהשפעות של הבינה המלאכותית על היכולות הקוגניטיביות של בני אדם. הם התמקדו בדרך כלל בנושא הזיכרון והמעורבות הקוגניטיבית בזמן שימוש הטכנולוגיות האלה. הנושא הזה עוד בחיתוליו, ובגלל כך הנושא הזה לא נחקר רבות. אז קשה למצוא מחקרים רבים על הנושא שהם מספיק טובים. המחקר הגדול ביותר שבוצע בנושא הזה של בינה מלאכותית ויכולות קוגניטיביות היה המחקר של מייקל גרליך. במחקר הזה היו 669 משתתפים מבריטניה, במרחב גילאים רחב מאוד. הם התבקשו לענות על שאלון בעל 23 שאלות, שהמטרה שלו זה היה לבדוק את הכמות של ההסתמכות שלהם בבינה מלאכותית ביום יום. לאחר מכן ניתן להם מבחן שבוחן יכולות קוגניטיביות ויכולת חשיבה ביקורתית. התוצאות של המחקר הראו שאנשים שמסתמכים על בינה מלאכותית יותר, מקבלים ציון גרוע יותר בתוצאות של המבחן. לעומת זאת, הנבדקים שמסתמכים פחות על בינה מלאכותית, הראו בציונים קוגניטיביים טובים יותר במבחן. אחד הדרכים שבהם החוקר מסביר את התוצאות האלה, היא בתופעה נקראת פריקה קוגניטיבית, או באנגלית Cognitive Offloading. התופעה הזאת לא חדשה בכלל, והיא בעצם התופעה שבה אנשים מעבירים עבודה של המוח למשהו חיצוני. למשל, אם פעם ניווט בכביש היה פעולה קוגניטיבית רצינית, בגלל שהיית צריך להסתכל במפה, ואז להבין איפה אתה, היום אנשים מעבירים את העבודה הזאת לאפליקציות שאומרים לך בדיוק לאן לפנות ומתי. מחקר חדש יותר שבוצע על ידי אוניברסיטת MIT, המחקר בוצע על קבוצה קטנה מאוד של אנשים, רק 54 אנשים. הנחקרים האלה חולקו ל3 קבוצות והתבקשו ב4 מפגשים שונים לכתוב מאמרים. קבוצה אחת השתמשה במודל בינה מלאכותית כמו ChatGPT, קבוצה שנייה השתמשה במנוע חיפוש כמו גוגל, וקבוצה שלישית לא יכלו להשתמש בטכנולוגיה בכלל. בכל 4 המפגשים האלה החוקרים לבשו מכשיר שקולט פעילות במוח שלהם, על מנת לראות אצל איזה מהקבוצות יש הכי הרבה פעילות במוח. התוצאות הראו שהפעילות המוחית הכי נמוכה נמצאה בקבוצה שהשתמשו בבינה מלאכותית, בגלל שרוב המאמר שלהם היה מועתק מהבינה המלאכותית עצמה. לעומת זאת, הפעילות המוחית הכי גבוהה נמצאה בקבוצה שלא השתמשה בטכנולוגיה בכלל. בנוסף לכך, לאחר הכתיבה נשאלו הנחקרים שאלות על המאמר שכתבו, ונמצא שהקבוצה שכתבה עם AI לא זכה הרבה על המאמר, לעומת הקבוצה שלא השתמשה ב-AI בכלל, שזכו את רוב המאמר שהם כתבו היטב. המחקר הזה גם מראה על תופעת הפריקה הקוגניטיבית, כמו המחקר הקודם, כי אנשים שמשתמשים בבינה מלאכותית משאירים את פעילות המוח שלהם לבינה המלאכותית, כך שהמוח שלהם לא פועל הרבה, וה-AI עושה את העבודה במקומם. שתי המחקרים הללו, ועוד רבים, מדגישים 2 בעיות מרכזיות שנגרמות מבינה מלאכותית. הראשונה היא, כמו שאמרנו, היא דבר שנקרא פריקה קוגניטיבית, שבה המוח כבר לא צריך לבצע פעולות מסוימות בגלל ההתקדמות הטכנולוגית. השנייה היא בעיות בזיכרון שנגרמות בכך שהמוח כבר לא מהווה חלק גדול מהפעולה, כמו פעם, אז הוא לא זוכר פרטים רבים. בכל זאת, 2 הבעיות האלה ב2 מחקרים לא מראים על אפקט שלילי לטווח רחוק או שינוי פיזי במוח, כך שרק עוד זמן רב נבין כמה אפקט, אם בכלל, היה על הבינה המלאכותית על המוח שלנו. לא במטרתי להביא אתכם ולהגיד לכם שהבינה המלאכותית היא דבר רע ושיוביל לפגיעה באנושות.
אני רוצה גם להציג פה טענת נגד הגיונית שעולה מהנדון, ואז גם לדבר על הבעיה שקיימת גם איתה במקרה הספציפי של הבינה המלאכותית. לאורך ההיסטוריה האנושית התקיימו התקדמויות משמעותיות בטכנולוגיה האנושית. למשל המחשבון או הכתיבה. כאשר אותם התקדמויות קרו, המון אנשים באותם התקופות יצאו והתריעו שהטכנולוגיה הזאת תוביל לאסון. לדוגמה, כאשר המחשבון נהיה פופולרי, המון אנשים טענו שהיכולת האנושית לחשב חישובים תיפגע קשות, וכמובן שלא תהיה יותר עבודה למחשבים האנושיים. לעומת הטענות האלה, עכשיו ברור לנו שההתקדמות הטכנולוגית הזאת הייתה בסוף טובה לנו, ואפשרה לנו להתקדם לנושאים הרבה יותר מתקדמים במדע ובמתמטיקה. כלומר, אפילו שבהתחלה ההתקדמות לוקחת עבודות ומורידה מהמוח שלנו יכולות חשיבה, היא מאפשרת לאנושות להתקדם מעבר למגבלות שפעם היו לנו. אפילו שהטענה של המחשבון, או כתיבה, או GPS, נכונה, ואני מסכים איתה, כיום ההתקדמות הטכנולוגית היא שונה באופן שלה מההתקדמויות של פעם. אם פעם ההתקדמות קידמה אותנו בקושי מוגבל שהיה לנו, בינה מלאכותית מתעסקת במספר רב מאוד של בעיות או מוגבלויות. כלומר, ההבדל הוא ברוחב הפתרונות. אם מחשבון פותר בעיה אחת או שתיים, בינה מלאכותית יכולה לעשות כמעט הכל במקומנו. היא יכולה לתכנן דברים יותר אפקטיביים, לתכנת במקומנו, לפתור משוואות הרבה יותר מהר מאיתנו, לכתוב מאמרים יותר טובים והרבה יותר מהירים ברובנו. השאלה שעולה אז היא, אם נוותר על כל פעולותינו בשביל שהבינה המלאכותית תעשה אותם, מה יקרה לשריר המוח שלנו? אז מה עושים? אני לא מצפה שתפסיקו להשתמש בבינה מלאכותית פתאום. הרי יש לה המון יתרונות והיא מספקת המון נוחות שקשה מאוד לוותר עליה. לכן אני חושב שבדיוק כמו שאנשים היו בוחרים ללכת לחדר כושר כדי לפצות על חוסר הפעילות היומיומית שלהם, באותו אופן אנחנו צריכים למצוא את החדר כושר המנטלי והקוגניטיבי שלנו. כלומר, לחשוב לבד לפעמים, לכתוב בלי עזרה של בינה מלאכותית, לפתור בעיות לפני שרצים לשאול את הבינה המלאכותית, להתעסק בתחביבים שדורשים יצירתיות, או בקיצור, להפעיל את המוח. תודה שצפיתם בסרטון, מקווה שנהנתם, מקווה שלמדתם, שהפעלתם לכם את המוח כמו שאני רוצה שאתם תפעילו בעצמכם. תעשו לייק, דיסלייק, מה שבא לכם, לא אכפת לי, ונתראה בסרטון הבא.